שלוש דקות לסיום המחצית הראשונה, כדור חופשי, אסי בלדות, הנה נגיחה, היינוק במוציא, אבל יש גם שוויון, יניב לוי, זה אחד השערים היותר קלים שהיו לו בקריירה. 1-1, שתי דקות לפני סיום המחצית הראשונה, רמת השרון חוזרת למשחק, מצליחה להשוות. הכדור החופשי של בלדות, נגיחה פעם אחת, היינוק בה עושה מה שהוא יכול, אבל העדיפה שלו למרכז הרחבה, ושם יניב לוי, מול שער חשוף, עושה שוויון.